מאזינים לרדיו החברתי הראשון 106 FM. ועכשיו, מועדון ה-40K, בהגשת יוסי סיוון, מומחה פנסיוני, תכנון פרישה ופיננסים. כי בשכר גבוה זה לא עוד קרן פנסיה, אלא מערך פנסיוני פיננסי מקיף להגדלת ההון המשפחתי. נכון, מה שנכון נכון. אז צהריים טובים חברים, אנחנו בשידור השני של הרדיו החברתי הראשון, וכמובן מועדון ה-40K. אני אסביר ככה, שוב אני אזכיר למי ששכח ככה מהפעם הקודמת ולפעמים הבאות. מועדון ה-40K מדבר על כל הנושא של אוכלוסיית השכר מעל 40,000 ש"ח, מכיוון שהמדינה פשוט מתייחסת שונה לרמות השכר האלה. אני אזכיר ככה בלי לצלול פנימה יותר מדי לנתונים, אז ברמות שכר שמעל 40,000 ש"ח, ההפקדה של המעסיק לפיצויים אוטומטית נחשבת כזקיפת שווי לעובד, ממש כהטבה לכל דבר ועניין, וגם יש עוד מדרגות הבאות, שגם שם באזור ה-50,000, אני אפרט ככה, נדבר על זה יותר ככה בהמשך במדויק, שגם ההפקדה של המעסיק לתגמולים, ואני מדבר על קרן הפנסיה, כן, או בתוך כל ההסדר הפנסיוני שלכם, אז הפקדת המעסיק לתגמולים, גם ברמות השכר הגבוהות יותר, גם שם יש כבר זקיפת שווי, וכל מי שמרוויח באזור הכמעט 700-680,000 ש"ח לשנה, שם כבר חובה על העובד להכין דוח שנתי, ממש, להגיש דוח שנתי לרשויות, ואנשים לא מודעים לזה. אז כמו שאמרתי, אנחנו פה בשביל לעשות סדר ברמות השכר האלה, כי יש גם עוד הרבה נגזרות, גם בנושא של ההון הפנוי, והנושא של מה נכון לעשות עם הכספים, ואיך נכון לשחק בעצם עם הנושא הזה של קרנות הפנסיה, או אם יש לאנשים עוד רובד של ביטוחי מנהלים, ולפני שנדבר על זה, אמורים להיות, תשמעו, אני רק רוצה להזכיר, אנחנו היום בשידור מיוחד, יכול להיות שיהיו לנו הזעקות, אנחנו פה, היו אמורים להיות גם נציגים של בית ההשקעות שעשה בשנה האחרונה 60% תשואה על הכסף, מדהים, בן אדם עם 1,000,000 שקל, יש לו 1,600,000, הוא יכול לצאת, מבחינתו לא יודע מה הוא תכנן, אבל אלה מכפילים מטורפים, כמובן אנחנו יודעים את הדברים האלה רק בדיעבד. האמורה הייתה להגיע גם כרמית נתן, שבעצם עוסקת בנושא של השמה, נדבר, יש לזה גם השלכות, בנושא של ה-AI, מדברים על הנושא של דילול אולי וכולי, אז חשבנו שנכון ככה לשמוע קצת פנינים מקרמית, ובכל מקרה, אנחנו מקווים שהנושא של הזיקו קצת לא ימנעו ממנו להגיע, אבל לפני שצוללים פנימה לנתונים היבשים, כהרגלנו, אנחנו רוצים קצת להרים אנרגיה, נכון? אנחנו רוצים קצת להרים ככה את המוזיקה, אנחנו אחרי לילה שלם של טילים, אולי אנשים ישנו איזה 3 שעות או משהו כזה. מוזיקה קצת דרמטית ככה. נדבר על הנושא של השמה בהייטק, כל מיני דברים, איך נכון גם בעידן ה-AI, מה נכון לעשות מבחינת קורות החיים שלכם, איך לתכנן אותם. נדבר על הנושא של כסף פנוי, איך נכון להשקיע, איזה מסלול עיקר, בעצם את כל התחזיות, איפה הגיעו ההפתעות. נראה ככה את כל הדברים. אז אנחנו כאן. את המוזיקה נשמור ככה לעוד חלקים, וקצת נועד ככה להקליל את האווירה. אז בפעם שעברה דיברנו על כמה דברים, גם לנושא של, אני לא רוצה שפה לצלול לנושא הזה של ה-S&P כל פעם, אנחנו יודעים, כל מי שחשב ככה לפני שנתיים, שזה הדבר הכי נכון להצמד למדדים, וראינו שאנשים בפועל, יש פה את הנושא, את הפן האנושי, שגורם לאנשים תזזיתיות, אז דיברנו על זה בפעם שעברה. אני רוצה לקחת איזשהו case study בנושא של שילובים, זאת אומרת, אנחנו פוגשים אנשים, ולאורך כל הזמן גם כן אנחנו נביא לפה כל מיני דברים מיוחדים. פעם שעברה דיברנו על הקטע הזה של שילוב של ביטוח מנהלים וקרן פנסיה, וראינו את הכדאיות, למשל בסיטואציה מסוימת של בן אדם שהוא בין, במקרה שלו זה היה בין 58, עם צבירה מאוד גדולה בביטוח מנהלים ישן. אתם זוכרים, הרבה פעמים אנשים סופגים את הנושא של דמי ניהול הכבדים והגבוהים של 0.6 קבועים על כל הצבירה, פלוס 15% מהרווח הריאלי. מי שיש לו את זה בעצם בוודאי מכיר. בכל מקרה, אנשים ביטוח מנהלים מלפני שנת 2001, עוד קודם ל-1999, חשוב מאוד ככה להסתכל פנימה בדברים ולבדוק כדאיות.
ובכל מקרה ראינו שם מצב שבן אדם אומר, שמה, יש לי מקדם 156, שזה מקדם מצוין לכל הדעות, ואני יודע שאני מגיע לגיל הפרישה עם הרבה מאוד כסף, ותהיה לי קצבה נפלאה, אז מצוין, רק אנשים לא מודעים לעניין הזה של הבטחת התשלומים. ואני אזכיר, בשנים האלה, אוקיי, זה צריך להיות גם כל פוליסה וכל מקרה לגופו, אבל בשנים האלה ברוב הפוליסות יש מקדם מובטח, זאת אומרת, יש את חישוב הקצבה, שזה אותו מספר, נגיד 156 בפוליסה של אותו בחור שפגשנו, עם צבירה מאוד גדולה, שנותנת לו קצבה של 10,000 ש"ח לכל מיליון. סליחה, 5,600, באזור ה-6,000 ש"ח לכל מיליון, ועל פניו זה יוצא מצוין, כי באותם נתונים, בקרן פנסיה, הוא יקבל באזור ה-4,500 בנתונים שלו, אוקיי? הייתה פה כדאות מאוד גדולה בעצם להמשיך את הפוליסה כמו שהיא ולהמשיך איתה לגיל פרישה. ואז, פתאום כשאני נתקל בנתונים האלה, ואני מסתכל ורואה שבת הזוג, בלי פנסיה בכלל, זאת אומרת, יש לה איזושהי פנסיה מאוד מזערית של אולי 2,000 שקלים, בנוסף יש ביטוח לאומי, זה אומר שכל עוד בני הזוג ביחד, וכל עוד הוא חי, הם ייהנו מאותה קצבה. אבל אם חלילה הוא נפטר לפני שהוא קיבל 120 קצבאות, כלומר 10 שנים מיום הפרישה שלו, היה והוא לא חזר הביתה, אשתו תוכל לקבל רק הבטחה להשלמה של התשלום ה-120. זאת אומרת, אם הם קיבלו 5 שנים, הם יקבלו רק ל5 שנים נוספות, ולאחר מכן 0. היא בעצם תצטרך להתמודד פשוט עם שוק השבועיים, עם הפנסיה הנמוכה שבמקרה שלה. ולכן במקרה הזה, כשהוא פתאום ראה את הנתונים, אז בעצם האמירה המיידית, כאילו, אין בעיה, אני אבקש מהקרן לעשות הבטחת תשלומים של 240 תשלומים, וזה אפשרי. זאת אומרת, אם יש לכם ביטוח מנהלים ישן, אפשר לבקש מהקופה שהבטחת התשלומים לא תהיה רק 120 תשלומים, אלא אפילו 180 ואפילו גם 240. אלא מה? שזה בעצם כמו הפרת חוזה, אוקיי? בשפה פשוטה. ברגע שאתם משנים בעצם את התנאים, אז הם גם לא מחויבים יותר לאותו מקדם. עכשיו, למה אני אומר שהם לא מחויבים לאותו מקדם? כי בפועל יש חוזה פשוט, תנאי פוליסה, העניין הוא שלא באמת כל האנשים קוראים את ה-75 עמודים של תנאי הפוליסה ועמוד 700. אז בקיצור, מבחינת בן אדם מן היישוב, הוא אומר, אין בעיה, יש לי את המקדם המצוין, אני מבקש פריסה של בעצם הבטחת תשלומים של 240 תשלומים, ובזה זה נגמר. אז הקרן אומרת, נכון, תקבל 240, אבל המקדם המובטח הוא כבר לא 156. הוא יהיה באזור 199, כל מקרה לגופו, כן, יכול להיות 200, 198, ואז הסיפור שונה לגמרי. זאת אומרת, למה שילמתי כל השני דמי ניהול מטורפים של ממוצע 1.3, הרי 0.6 דמי ניהול קבועים, פלוס 15% מהרווח הריאלי, הרווח מעל המדד, ושקלול לאורך שנים, זה יוצא שבן אדם מן היישוב משלם באזור ה-1.2 עד 1.4% לאורך, על כל הצבירה, כל שנה, בממוצע אני מתכוון כמובן. ולכן צריך לבוא ולהתייחס לעניין הזה. אז בעצם, אחרי כל כך הרבה שנים, כשהוא בעצם מבין שאשתו תישאר בלי כלום, או כל רגע מעבר ל10 שנים בכלל, אנחנו יודעים גם שלרוב תוחלת חיים של גבר נמוכה יותר מאישה, וצריך לקחת החלטה. אז אצלו עשינו מה שעשינו, אבל זה רק בא לבוא ולהדליק נורה אצל כל אחד ואחד מכם לגבי הניהול של הכסף. איפה אתם עומדים? ולא רק איפה אתם עומדים במובן האישי שלכם, איפה שני בני הזוג? מה התוכניות שלכם? האם בן הזוג או בת הזוג? מי מבוגר יותר? מצב בריאותי? איזה עוד הכנסות? יש עוד הכנסות מסחירות? איזה ביטחונות? יש לכם בית עם משכנתה או בלי משכנתה? אלה שאלות, האם יש ילד עם צרכים מיוחדים? אלה שאלות מאוד מאוד חשובות, והגעתם לאזור הגיל 50, חבר'ה, אני לא רוצה להגיד נקודת האל חזור, אבל זאת הנקודה של הנורה האדומה שלכם הכי חזקה בוהקת. גיל 50, לעצור, לעשות ריפרש על הכל, פשוט תחזית סימולציה, מה שנקרא, נתקלתם, עכשיו אתם לא עובדים או כן עובדים, עכשיו אתם רוצים לעשות תכנון, איך תראה הפנסיה שלכם? מה הצפי להכנסות נוספות וכו'. לבנות את כל התמונה כדי שלא יהיו הפתעות. ולמה עכשיו באזור גיל ה-50? כי עוד נוכל לעשות תיקונים. אחד, מבחינת שיפור של תוכניות בדמי הניהול. אחד, הנושא של הפקדות לגמל ההשקעה כדי לייצר קצבה נוספת. אולי השקעה באיזשהו נכס, משהו שיכול להניב הכנסות.
כל הדברים האלה, או להימנע מאיזושהי פעולה שאמורה לגרום להוצאה מאוד גדולה, שהיא הייתה בגדר מותרות כלשהם. כל הדברים האלה, זה דברים שצריך לבוא ולתכנן ולהתייחס אליהם. אז זאת דוגמה שדיברנו עליה בפעם שעברה, היום אני רוצה לתת דוגמה, באותו עניין של ביטוח מנהלים עם מקדם מובטח, הבטחה של 120 תשלומים, במקרה הזה זה אישה שפגשתי, שיש לה צבירה מאוד גדולה, בת 60 וצבירה מאוד גדולה, גם בן הזוג עובד ויש לו פנסיה משלו, וזה בסדר גמור. אלא שעשינו איזושהי סימולציה, וכל הזמן היינו בטוחים שכמובן אצלה, במקרה שלה זה מקדם 173, כי ככה זה לנשים, תמיד המקדם הוא גבוה יותר. אני אזכיר לכם, המקדם זה אותו מספר שכשאני לוקחים את כל הצבירה הכוללת, מחלקים במקדם באותו מספר, וזאת הנוסחה הקבועה. אז במקרה שלה, בעצם נוצרה פה צבירה מאוד גדולה, של כמה מיליונים, שאם אני מחלק במקדם, זה יוצא קצבה יפה מאוד, אוקיי? באזור 25,000 שקלים, 27,000 שקלים אפילו. ואם אני אחליט, סתם כדוגמה, שאני עכשיו מעביר את כל הצבירה הזאת לקרן פנסיה, כדוגמה, אני אראה שהקצבה היא באזור ה-1,800, כמעט 2,000 ש"ח פחות. אבל עם הבטחה של 240 תשלומים. אז פה התשובה היא, זה פרה קדושה. סליחה. אני חושב שאולי אנחנו צריכים לעשות איזה פינת, נקרא לזה, פינת השחיטה הכשרה. לוקחים איזושהי פרה קדושה כזאת, כמו ביטוח מנהלים ישן, האם כן כדאי לפרק אותו ולהעביר לקרן פנסיה או לא. אז במקרה הזה, פתאום נוצר שיקול שאומר, רגע, אם יש לי פה, אני ממשיכה עם ביטוח המנהלים הישן, אמורה להיות לי קצבה שבאזור ה-27,000 שקלים, קצבה יפה לכל הדעות, ואם אני אעבור לקרן פנסיה, אין לי באזור 1,800, כמעט 2,000 ש"ח פחות. אבל רק ל10 שנים מיום הפרישה. האם זה נכון לעשות את זה? אז כמובן, כל אחד והעדפות, ואיזה עוד הכנסות יש, והאם יש צפי להכנסות מסחירות, האם יש משכנתה, מה הקצבה של בן הזוג. ועוד דבר שנכנס לפעולה, זאת אומרת ש2,000 ש"ח פחות לכל החיים, ברור שאני מעדיף להישאר בפוליסה. אבל ברמות שכר כאלה, גם אם לא ניצלה את כל הנושא הזה של פיצויי פיטורים ופרישה וכו', ויש לה מקסימום הטבות, אז אנחנו מדברים על זה שמתוך אותם 27,000 שקלים, באזור 11,000 שקלים ראשונים, הם יהיו קצבה פטורה ממס, ולאחר מכן היא תתחיל במדרגות המס. זאת אומרת שב-27,000 שהיא אמורה לקבל מקרן הפנסיה, מביטוח מנהלים הישן, עם הבטחה של 120 תשלומים בלבד, או בקרן פנסיה 2,000 ש"ח פחות, אבל עם הבטחה של 240, הפער הזה ברמות השכר האלה, אחרי ניקוי של מס, מתחיל פתאום להיווצר פער פחות גדול, פחות משמעותי. עכשיו, כמובן, זה כל מקרה לגופו. למה נתתי את הדוגמה הזאת? לא סתם קראתי לזה פינת השחיטה הכשרה, מכיוון שביטוח מנהלים ישן עם מקדם 173, זה טאבו. תמיד זה היה טאבו, משהו שאסור לגוע וכו'. אז יש גם ניוד חלקי, יש כל מיני דברים שאפשר לעשות מבחינת הצבירות של הכסף, אבל המטרה פה היא להדליק נורה ולבוא ולומר, אין פה קדושות. אנחנו רוצים לבחון את הכל עד הסוף, עד הרזולוציה שאם אני פורש, ומה קורה לי לפני. מה קורה עם, כמו שמעתי, עם ההכנסות של בן הזוג. ואפילו כשיש פה פער גדול להתייחס לנושא של המיסוי. אז יופי שיש לי 27,000 במקום 25, אבל אחרי מס, מה נשאר לי בעצם מכל הכסף הזה? האם זה שווה את ה-value for money? זאת אומרת, האם זה שווה לי את הנושא הזה של לעבור לתוכנית אחרת שמאפשרת הבטחה של 240 תשלומים, אבל אחרי מס נטו, הפער כבר לא כזה גדול, אוקיי? כל הדברים שצריך לקחת בחשבון. אז אמרנו שנקליל, נכון? אני חושב שבאורח פלא מדהים, מצטרפת אלינו תכף קרמית נתן, היא תספר לנו על הנושא של השמה. השמה הזה יכול להיות בהייטק. הנה בבקשה, שלום, שלום. מה לעשות חברים? מתקפות, טילים, מזקות, תוקעות את כולם בכל מקום. בבקשה, את יכולה להצטרף אלינו פה בינתיים. עד שהיא תתמקם, אז אנחנו ככה, הנה, שלום, שלום. ככה. קחי לך שנייה את הזמן, תתארגני פה עם זה. מה שלומך? מצוין. רגע, תכף גם נכניס אותך לשידור. את מבחינתך מסודרת ככה ומוקמת? מעולה. בסדר גמור. אז יש לנו פה את קרמית נתן, תכף היא תספר לנו הכל מהכל. אז ככה, קודם כל יש לנו
את כרמית, שלום. היי יוסי, איזה כיף להיות כאן. כמה זמן, מלא זמן שלא נפגשנו. נכון, ואתה נראה טוב מתמיד. תודה רבה, תמשיכי. גם אסדר את המיקרופון, שאת צריכה להיות ככה ישר אליו, לקרב אותו. בסדר? מעולה. יופי. טיפה אפילו למעלה. יופי. אז אנחנו פה, התמקמנו. חבר'ה, אין מה לעשות, זה מצב של מלחמה, אז אנחנו ככה גמישים עם כל מה שנקרא, עם כל מה שקורה ככה מסביב. היינו צריכים לתפוס מחסה באמצע הדרך. כן, יפה מאוד. לוחמים פה, לוחמים, זה לא אנשים פשוטים. לגמרי, לגמרי. אז כולנו חווים ימים לא פשוטים, כן. וגם בגזרה של המשאבי אנוש, אם יש ימים שהמשאבי אנוש המשמעותיים, הם דווקא בימי מלחמה. זה ימים שהם מאוד משמעותיים, גם למנהלים, גם למחפשי עבודה, שזה ככה חוויה לא פשוטה. אחד, זה בטח להיות הצד התומך, המבין, המכיל, כמנהל וכמעסיק, להבין את הסיטואציה הלא פשוטה שאנחנו מתמודדים איתה. כולנו עובדים עם ילדים בבית, עם בני זוג, לפעמים חווים חרדה, והסיטואציה היא לא פשוטה, גם כשצריכים ואפשר לעבוד מהבית, שהקורונה את זה כבר לימדה אותנו. קודם כל, אופציה מדהימה שנפתחה, רואים גם עכשיו הרבה חזרה פנימה, זאת אומרת של חברות שבעצם, מה שנקרא, חבר'ה, עזבו, זה כן עובד או לא עובד, אין בעיה, נשים את זה בצד, אבל אנחנו רוצים, מה שנקרא, תחזרו למשרד, מה שנקרא. מאוד מובן, המחוברות הארגונית נוצרת דווקא בקשרים האישיים, דווקא, כמו שאמרנו, בצד, אם אנחנו מדברים על לוחמים, זה להיות ביחד בשוחות, זה ההישרדות, זה לעבור דברים ביחד. בחיבור הזה שעובדים ברימוט, זה מאוד מאוד קשה לביצוע. ואת זה למדנו בדרך הקשה, ב3 שנים של קורונה, ועבודה מרחוק, וגמישות שאפשרנו. ואת רואה את זה ממש בפועל, כאילו, את ההבדל בין אנשים שנטו כל הזמן לגלוש לעניין הזה של איזה כיף, בשביל לעבוד בבית, אז אני בבית, כאילו, בהקטנה, לבין אנשים שנמצאים, מה שנקרא, כתף אל כתף לאנשים, אז השרידות שלהם בחברה יותר גבוהה? לגמרי, לחלוטין. אז קודם כל, המחוברות הארגונית היא נשענת היום דווקא על זה שיש משמעות, ושאני נוכח, ושרואים אותי, ושמכירים אותי ברמה האישית, ולא דווקא רק בתחום הביצועים שלי העסקיים. אז זה פעם אחת. פעם שנייה, למנהלים הרבה יותר קל לנהל. זאת אומרת, זה כבר לא רק הניהול המשימתי של מה המשימות והדיילי ומה שיש לי על הבורד, אלא הרבה יותר עמוק מזה, לשמוע את החוויות שלו, לשמוע מה קורה איתו, לשמוע על הדברים הקטנים האלה. זה העצירה לקפה, זה היצירה של המרקם האנושי. אז מעסיקים היום רוצים ככה לחזור יותר למשרדים, ולאפשר את זה גם יחד עם שילוב של גמישות, כי זה מתבקש, כי העובדים מועמדים היום, השאלה הראשונה שלהם, האם יש היברידיות? כן. אז מבינים שהיום רוב העבודות כבר לא יהיו רימוט לגמרי, יוסי, אבל עדיין צריך לשלב את הגמישות הזו. בן אדם שמגיע, תכף נספר כאילו על ההכנה לרעיון, מה שרציתי לקחת מהשיחה, בין היתר, ואני אשמח גם לשיחות נוספות איתך פה, הכנה לרעיון, מה אני צריך, איך, כאילו, כמובן, זה משתנה כמובן גם בסוג העבודה וכולי, אבל העלת פה את הנושא, אני לא רוצה לשכוח אותו אחר כך, הנושא הזה של, כשבן אדם שואל כבר בשלב רעיון העבודה, הנושא הזה של עבודה היברידית וכולי, זה שהיא נורא אדומה שאומרת, רגע, זה כאילו, זה איזשהו משהו שלא מעלים, או... אז בוא נעשה רגע, יוסי, ריקה ברשותך. קודם כל, אנחנו רואים שינוי משמעותי בשוק העבודה. אם לפני, אני נמצאת בשוק כבר 20 שנה, לא הצגתי את עצמי, כרמית נתן, מנהלת משאבי אנוש, מלווה חברות וארגונים בתחום של משאבי אנוש, פיתוח מנהלים וגיוס עובדים, וגם כמובן גם בצד של המועמדים. אז בשוק העבודה בשנים האחרונות אנחנו רואים שינוי מאוד גדול. אז אם בעבר השוק היה שוק של מועמדים, היום אנחנו, השוק של העבודות והאטרקטיביות שלהם, היום אנחנו רואים שוק של מועמדים. כשיש פה גם בזה שינוי, יש שינוי בין שוק ההייטק לבין שוק הלואו-טק, שהוא מאוד שונה. אז אנחנו רואים פה את זה בשתי רמות. אחד, עובדים מחפשים הרבה יותר שילוב ואיזון בית עבודה. יש משמעות להיות בבית ולהיות נוכח. זה לא חיסרון. זה לא חיסרון, אנשים רוצים את זה וזה מבורך. אגב, מנהלים טובים מבינים את המשמעות שיש לזה, שעובד יש לו גם את הזמן האישי, יש לו את המקום של הבית, של המשפחתיות, זה מאוד מבורך.
מחפשים גם משמעות. משמעות שהיא מעבר לעבודה, שהעסק שאני חלק בו הוא משמעותי לחברה, לקהילה, הוא עושה משהו טוב למען האנושות, יש בזה המון ערך. ואם אני לא כזה, והחברה שלי היא מסחרית טהורה, איך אני כמעסיקה יכולה להביא את הערך המוסף הזה? אם זה בהתנדבויות, אם זה בדברים שאנחנו עושים כדי להביא את תחושת הקהילות. זה משהו שמחפשים אותו היום גם. וכמובן, כמו שדיברנו, גמישות, שעות עבודה, איזון בית עבודה, זה דברים שאנחנו רואים שהם בכוח שלנו לתת, וגם אפילו לקבל עובד שהוא הרבה יותר חזק ונאמן. כי ימים כאלה שמנהל שואל את העובד שלו, מה קורה? איך עברה השבת? ימים לא פשוטים. היינו אתמול, אני חושבת, 9 שעות בממוצע בממד. זה יום לא פשוט. יום כושר. ממש, יום לא פשוט. יש אנשים שנאלצו לרדת 3 קומות במדרגות, להגיע למקלט, כן. ויש גם יותר, והסיטואציה היא לא פשוטה. עוד פעם, יש אנשים שסובלים בחרדות, 2 לא פשוטות שעוברות על מדינת ישראל, ואנחנו עם למוד מבצעים, למוד מלחמות, אז יש בזה גם דברים טובים, כי אנחנו גם עם חוסן מאוד מאוד גבוה. אבל פה המנהל צריך לבוא ולהיכנס. כי לפעמים כבר נוצרת איזושהי קהות, לא? זאת אומרת, ברוב שאנחנו, אתה יכול להגיד, לימודים וכולי, אפשר איזושהי אלמנט של הבנה, אבל אם אני בנורווגיה וקורא אירוע כזה, אז יכול להגיד לי, יורגן, תשמע, כאילו, זה באמת אירוע קטסטרופלי, מבינים, מכילים וכולי, אבל פה אולי באיזשהו מקום קצת יש להפך, דווקא אולי קצת יותר קשיחות, כאילו, מה הסיפור? בסדר, אז זה קוד, תבוא, הנה, תשאיר את הילדים, תבוא. זה נכון, זה נכון. אבל לא בגשם. אם יש טילים אפשר לבוא, בגשם לא. אז בטח כשאנחנו רואים את זה כמנהלים ובעלי עסקים, שיש לנו מחויבויות, ויש לנו יעדים, ומטרות עסקיות, ויש לנו מנהלים על הראש, ולפעמים זה לא מנהלים, זה לקוחות, זה בנקים, זה חובות עסקיות. בגלל שאנחנו מתורגלים כבר. אז יש משהו בזה שכבר מצפה מאיתנו את הרזיליאנס הזה לקום ולהתאושש מאוד מהר. ופה אני אומרת למנהל, תעצור שנייה. תשאל, תקשיב, הקשבה פעילה, אמיתית. אל תעשה את זה כדי לעשות וי. תיתן את המקום האמיתי שלך לתמוך, להבין. אולי יש משהו שאני יכולה טיפה לשפר לך את החוויה. אולי זה כלי שחסר לך בבית כדי לעבוד יותר טוב. אולי אתה צריך איזה מסך יותר גדול. אולי משהו שיכול לעזור לילדים. ופה בדברים הקטנים האלה מנהלים טובים, מבריקים. הם מעצימים, הם מאפשרים. כי ביום יום אנחנו כל הזמן מדברים על תוצאות עסקיות ועל משימות, ופה אנחנו צריכים רגע לעצור. אוקיי. בוא נחזור לשלב שלפני, אוקיי? יאללה, מחפשי עבודה. כן. אני רוצה להתקבל איזשהו מקום עבודה. מה נכון לעשות לפני זה מבחינת המודיעין על מקום העבודה? מי זה המנהל? אם אני בודק, זאת אומרת, כמה אנשים אתה רואה שממש בודקים כאילו מי ומה, ועד איפה מגיע הקטע של הבדיקה, ואיך אני מתכונן לאותו רעיון, ככה בטיפים, בנקודות. אנחנו רואים שינוי מאוד מאוד משמעותי בין האנשים לקטגוריות השונות. זאת אומרת, ככל שאנחנו מעלים את הדרישה והמשרה היא יותר בחירה, אנשים יבואו יותר מוכנים. וזה טוב, זה מבורך. הייתי רוצה לראות את זה גם יותר אצל האנשים הזוטרים. זאת אומרת, היום כל כך פשוט וקל, יוסי. הכל נגיש, האינטרנט מאפשר לנו ללמוד, ובטח ה-AI, כלי ה-AI השונים, ללמוד על החברות, להבין את המודל העסקי, להבין בטח למשרה ספציפית מה הם מחפשים, מה היה הפורטה שלי, אם אני אסביר ואבין את התעשייה טוב יותר, ככה אני אוכל כמובן להיות טובה יותר ברעיון העבודה. אז בואו נתחיל רגע בצד היותר מקדים. מה קורה לנו היום בשוק הזה? השוק הזה עובר תהפוכות מאוד גדולות, בטח בתחום ההייטק, כי אם בעבר אמרנו שהמקומות העבודה היו מחפשים מועמדים, ואנשים היו שוללים, אני אספר לך סיפור קצר, יוסי, אם חיפשתי DevOps לפני 3 שנים, הייתי מקבלת כמעט כל שיחה שנייה ניתוק. אפילו היה אחד שענה לי לטלפון ואמר לי, 70,000, אם לא 70,000, אין לנו מה לדבר. ופשוט ניתק לי את הטלפון, כי זה היה המצב. אז היום השוק ההייטק קצת התבלבל. אם היה כסף על הרצפה והיו תקציבי ענק, היום אנחנו הולכים לצד השני. היום גייסים, יש משרות, אבל הרבה יותר יעילות בתהליכי הגיוס, הרבה יותר מקצועיות. צריך הרבה יותר לבחון את התהליך גיוס, את המועמד בתהליך הגיוס, הוא תהליך יותר ארוך. ולכן אני אומרת למועמדים, תביאו את עצמכם.
תבריקו. מה זה אומר תביאו את עצמכם? תביאו את עצמכם, זה אומר, תשתפרו. בן אדם לפעמים לא מודע. אוקיי, מה זה תביאו את עצמי? אני אומר דבר כזה, איזו תכונה, זאת אומרת, אני לא יודע מי הוא, יכול להיות שאני יכול להביא את עצמי 100%, אבל הבן אדם שיושב מולי רוצה בכלל משהו מסוים, יכול להיות שלארגון אני נהדר, אבל לא אישית, ספציפית, אני בכלל לא בכיוון. אז כמו שדיברנו קצת על כלי AI, יש לך היום כלי AI ובשפע להשתפשף איתם, להתמקצע איתם, זה אומר סימולציות, זה אומר לשפר את... סימולציות מה, של רעיונות עבודה? כן. איזה כמו? זה אומר... תראה, יש המון כלים, יש סוכנים, GPTs, יש את הרזומה, יש בכל תחום שאתה תרצה, יש לך כל מיני כלים. לא כולם, אגב, מצטיינים בעברית למשל, אבל צריך לעשות עליהם קצת עבודה, ותמיד, אגב, לבדוק אותם. ברור. כמובן, לבדוק, ולראות שזה כבר לא סיסמאתי מדי, אלא עדיין מאוד נאמן למקור. אז אנחנו חוזרים רגע לכלי AI השונים, מאפשר לך להתמקצע, להשתפר. ובטח עכשיו, בימים כאלה, שלפעמים לא מתאים עכשיו לדבר עם מגייסים, ואין כמעט טלפונים שהתקשרו אליך לרעיונות עבודה, אז תמקצע קצת, תשפר את הפרופיל שלך בלינקדאין, תשפר את נראות הקורות חיים, תתחבר לקבוצות. בודקים אותם, נכון? פייסבוק. הם נכנסים. בוודאי, זה מאוד משמעותי. אם אני אתפס כאוטוריטה מקצועית בתחום שלי, כן, אני בתחום של משאבי אנוש, אם אני לא אפרסם פוסטים, ואני לא אראה כמגיבה נכון על דברים שאחרים מפרסמים, אני לא קיימת. לא טובה. זה בא מבחינת המועמד. זאת אומרת, אתם בודקים את המועמד עצמו. כמועמד, כי זו הנוכחות שלנו היום. הנוכחות שלנו היא נוכחות ברשת, והיא מאוד מאוד משמעותית. אז גם אני כבעלת מקצוע, וגם אתה כמועמד, כי אתה בסופו של דבר איש מקצוע. אם אתה תוכניתן, או אם אתה DevOps, או בכל תחום שאתה, אני רוצה לראות את הנוכחות שלך. אוקיי? זה החותמת שלך. זה כבר לא רק הפרופיל, שיהיה פרופיל מקצועי, ושיהיה talks about וסקילס, ואת הנושאים האלה, אלא הרבה מעבר לזה. אני רוצה לראות גם מה אתה עושה, במה הפעילות שלך, אוקיי? ופה הדברים הנוספים שאנחנו יכולים להביא. אז תשפשפו קצת את מה שנקרא sharpen the knife בימים האלו. אז גם אם אין טלפונים, לחדד את הקורות חיים, לשפר את הפרופיל בלינקדין, לחשוב על פוסטים שאני יכול לפרסם, פוסטים מקצועיים, אפילו טיפים מקצועיים שאני יכול להביא לתחום עיסוק שלי. אני ראיתי שאנשים מסוימים מצליחנים, גם אם הם מתכננים לעזוב שם, לעשות איזשהו שינוי, הם כבר מתחילים עושים איזשהו בילד-אפ לעצמם, ואני רואה שמעלים תוכן לגבי מקום העבודה. וכאילו דברים שעושים בחברה, או כל מיני פוסטים, כל מיני דברים שקשורים, כאילו דברים שמתפרסמים אפילו, ואתה, איזה זה שאתה משתף אותם, אתה מעלה, אתה מייצר. לפני הרבה מאוד שנים, אני זוכר, כשזה היה פחות העניין, וראיתי מהלך גאוני, שבן אדם מסוים, מהתחום שלי, אוקיי? כשעבדנו בחברות עצמן, כאילו בזה, ופרסם עם קשרים וכו', פרסם באיזשהו, בעיתון מקצועי, יש איזשהו עיתון מקצועי של הענף, שכך וכך סיים את עבודתו, כשהוא סיים את עבודתו בחברה זו וזו. אז ביניהם צחקנו כאילו, בחייאת, כאילו, פתאום כשאתה מסתכל על זה, אתה רואה את זה, אז אני, וואו, רגע, הוא פתאום נמצא שם, וואו, זה סיים את עבודתו, הוא פתאום פנוי. זה הופך להיות מין שם, רגע, אם כותבים עליך שסיימת את עבודתך, זה כאילו פתאום, הרבה אנשים סיימו ולא שמעו עליהם. אוטומטי דבר כזה, אפילו אם פרסום ממומן ממש עולה, בסוף אתה נבחן ויש לך את הרעיון וכולי, אבל אתה רוצה לעשות סטנדארט, אתה רוצה כאילו לעשות איזשהו משהו שפתאום מתבלט, אתה רוצה לעשות איזשהו משהו שגורם, פתאום שימו איזשהו זרקור, נכון, אחר כך בסוף ברעיון זה הכל שלך, והזיופים מתגלים אחר כך. אם יש זיופים, בדיוק. אבל אם אתה כבר, יש לך את היכולות, ואתה רוצה לבוא ולקבל את הבמה הראשונה, יש עוד הרבה דברים, כאילו, אני ראיתי גם אנשים שעושים איזשהו מין פעולות מאוד אגרסיביות שיווקית, מה שנקרא איזשהו מייל, משהו למנכ"ל, כל מיני דברים. השאלה, דברים כאלה הם לא באיזשהו מקום, אולי קצת איזשהו חציית קו, או איפה זה נתפס כמשהו הגיוני. כשמישהו עושה... כי יש תחרות, יש הרגשה של תחרות מטורפת. נכון, נכון, וכמו שאמרנו, השוק ההייטק השתנה. אם היו עד היום 100 מועמדים למשרה, היום יש מאות, ולכן כמועמד אני רוצה להתבלט. אז כן, הדברים האלה הם בהחלט לגיטימיים. פנייה למעסיקים, פנייה למגייסים, הדרך שבה אנחנו נעשה את זה, ואיך שאנחנו נעבור את השלבים האלה, הם הדרך שתקבע בעצם איך אני אמשיך בתהליך, וזה מבורך. אני חושבת שכל פרסום הוא פרסום מבורך ופרסום טוב,
בתנאי שאנחנו עושים אותו כמובן בטוב טעם וענייני ומקצועי, וזה גם הדרך שבה זה יקרין עליי. אז היום אנחנו כבר יודעים כאנשים פרטיים, שבסופו של דבר אנחנו גם אישות מקצועית, ולכן אני אשים לב מה התמונות שהם משתפים אותי איתם, ומה הדברים שאני מעלה לתוך התכנים, כי הדברים האלה עלולים אחרי זה לפגוע בי בחיפוש עבודה, או אפילו, אתה יודע, בצד המקצועי, כחיפוש לקוח. אז איך אני כמועמדת רוצה שיתפסו אותי, מאוד מאוד משמעותי, יוסי. אוקיי. אז בשאלה שלך, לדעתי אין פרסום רע, כן צריך להיות פרסום ענייני ומקצועי. אבל תהיה עדין. תהיה מקצועי, זה בסדר לפנות למגייסת שאתה רואה שהיא מחפשת משרה. להפך, זה אפילו יכול להראות לה כמה אתה חדור מטרה, וכמה אתה מסור לזה. תפנה אליה בצורה עניינית, מקצועית, תציע את עצמך, תביא את עצמך, מה אני יכול לתרום לך במשרה הזו, וזה יכול לעשות את השינוי. משהו נוסף שראיתי, ההתייחסות לקורות חיים היא בסדר, זאת אומרת, אין בעיה, אני רואה שאתה מגיע עם נתונים כאלה וכאלה, והתייחסות, את או אתה, לא משנה, אנחנו מדברים זה. ופתאום אני רואה, זאת אומרת, זה תמיד היה, אבל אולי לאו דווקא ככה, פתאום נותנים פוקוס, בעידן ה-AI והכלים שיש היום, זאת אומרת, שמעתי, אני ממש מצטט, ראיתי מאיזשהו מנכ"ל מאוד בכיר, שאומר, זה נחמד, ראיתי, כאילו, לא מענייתי כבר הקורות חיים הפשוטים, אני רוצה שהוא יביא, גם עם כל היכולות של היום שיש היום, איך הוא קרא לזה? AI Agilent, נכון? כאילו שאתה בא עם היכולות שלך להשתדרג. אז יש לך את התואר ויש לך ולמדת ואתה זה, והתואר שלך הוא כזה וכזה, אבל זה לא מעניין אותי, זה היה אתמול. אני צריך, אתה לוקח את החברה, אתה לוקח את זה, ופשוט טס עם זה קדימה, משכפל את עצמך, כאילו בתוך התפקיד הכוונה. הכוונה היא באמת להביא את היצירתיות, ולחשוב איך אני יוצר, וכל משרה לגופה, זה תלוי מאוד. הרבה מהם, היוסי נדרשים לעמוד במבדקים מקצועיים, מאוד מורכבים, של הרבה מאוד שעות. זאת אומרת שכל תהליך כזה שהם מתמודדים לחיפוש עבודה, הם צריכים גם לעבור מבדק של 3, 4, 5 שעות שנדרשים למלא אותו. אז זה חלק מהדברים האלה באמת, ולצערנו לא כל אחד יודע להביא את היצירתיות בתחום, ופה נכנסים באמת הכלי AI, שיכולים לתת לך עוד רעיון. אני זוכרת בימים שהייתה קצת תקופה קשה לגיוסים, הייתה מנהלת משאבי אנוש שפרסמה לוח חוצות בבניין מאוד גדול, שמחפשת עבודה. כי ניהול משאבי אנוש במשרה בחירה לא פשוט למצוא. והיא קיבלה אין-ספור הצעות עבודה. פרסמה את עצמה כמנהלת משאבי אנוש בלוח חוצות שילוט גדול בבניין. כמו את הדוגמה שנתתי, מהבחור שהתפנה, סיים את עבודתו נכון, אז פעם זה היה בעיתונות הכתובה, היא מצאה לנכון לפרסם את זה בבניין. תקשיבו, זה דברים יצירתיים, וגורמים לכם לבלוט. יפה. בנושא, רוצה לקחת אותך רגע לעולם שלי, בנושא הפנסיוני, אני הרבה פעמים נתקל לקוח שעוזב מקום עבודה, מתחיל מקום עבודה חדש, ואני רואה טעות שחוזרת על עצמה, שהאנשים כאילו בנושא של ה-HR, אומרים לו, כן, תקשיב, תעשה ככה וככה, ממש גולשים לקטע של העצות. איפה זה? זה תרבות ארגונית, זה הקשרים בין הסוכן המקומי כאילו שממש אומרים, לא, בוא, תפנה יש לנו את הסוכן שאנחנו עובדים איתו, אז שהיום בכלל על פי חוק, כל אחד יכול להביא כל סוכן שהוא רוצה. ברור. אני חושבת שמהשנות ניסיון שלי בתחום של משאבי אנוש, יש המון חוסר הבנה בתחום הנושא הפנסיוני, ופה אתה נכנס לתמונה, יוסי. אני חושבת שאנשים צריכים להבין בעולמנו ובימינו, שלפנות לאנשי מקצוע חברים, כמו שאנחנו לא נפנה לרופא משפחה עם בעיה בדרך כלל בגב, אלא אם כן זה לצורך הפנייה, אנחנו צריכים לפנות לאנשי מקצוע שיתנו לנו את הייעוץ הנכון. לעתים אנחנו נוטים בגלל חוסר הבנה, ואולי אפילו הייתי אומרת טיפה עצלות, לא לפנות לגורם המכריע הנכון ביותר, שזה הסוכן הפנסיוני שלי, שהתפקיד שלו לייעץ לי מה לעשות עם הכספים, איך להתמודד איתם, למשוך את הפיצויים, לא למשוך את הפיצויים. אלה דברים שהם לא טכניים, הם משמעותיים. שם דווקא בקטע הזה שאסור לסוכנים, מתעסק דווקא שם עם כאלה שהולכים לסוכן, אבל בכל מקרה, כן, אנחנו רואים כאילו פערים, ברגע שאתם לא רוצה כרגע להיכנס לנושא הזה שכאילו סוכן, כאילו שהוא מטעם חברה שבהרבה מאוד מקרים היא גם
בבעלות של חברת ביטוח מסוימת או של בית השקעות מסוים. אז כן, אז אנחנו רואים את הפערים. אוקיי, עוד איזה ספוט ככה קטן שאת רוצה לתת לנו? יש לנו עוד מפגש, אני מזכיר לך, גם בשבוע הבא. מצוין, אז אנחנו גם שם על הכיפק. נדבר. אז קודם כל, כרמית, נתן. תודה. רגע, אבל יש לך שם גם זה, נכון? איך את... הפעילות שלי נקראת קרמה HR, וכאמור, אני מנהלת משאבי אנוש, מסייעת לחברות וארגונים בתחום של משאבי אנוש, פיתוח מנהלים, ואני אשמח להגיע לכאן שוב. בשמחה. תודה, יוסי, על ההזמנה. תמיד, כמו שצריך. על הכיפק. אוקיי, אז נהנינו מקרמית, ועוד בהמשך גם. זוכרים שדיברנו על הקטע שאנחנו רוצים מדי פעם ככה להרים את האנרגיה? אז יש לנו פה את החברים מסונו, אפליקציה מדהימה שאני מכיר. הכרתי רק לאחרונה בנושא של שילוב המוזיקה. מה יהיה לנו פה בהמשך? אנחנו נדבר גם, דיברנו קודם על הנושא הזה של ביטוחי מנהלים, והנושא הזה של שילוב קרנות הפנסיה. בתוכנית הקודמת דיברנו על הנושא של ה-S&P, והנושא של ראש בראש, אני מזכיר לכם. שלחו לי כבר חלק, אנחנו רוצים לאסוף לפחות איזה 25 תיקים כאלה של תיק מנוהל, אני מזכיר לכם ראש בראש. מה שאנחנו הולכים לעשות זה בעצם לקחת את הנושא של המסחר העצמאי, שלאחרונה אנחנו רואים את זה כתופעה של כל מיני אנשים, כל מיני פרזנטורים וכל מיני גופים, ככה שמעלים תוכן בנושא הזה של ניהול השקעות והמלצות וכו', ומודדים אנשים למסחר עצמאי. מה שאני מאוד מבסוט מהתופעה הזאת, זה העובדה הבסיסית, שיש שם המון ידע שאנשים לפני זה לא היה להם אותו, וזה נהדר. אלא שזה תופס אנשים אחרי, כמו שאמרנו גם, אחרי 3 שנים של עבודה מדהימה בשוק ההון, בלי טובות של אף אחד, בלי אותם עזרה של יועצים פרטיים, אלא עצם זה שהשווקים פה פשוט טסו, גם בארץ וגם בחו"ל. בכלל, אנחנו רואים 23, 24, 25, עבודה מדהימה בכל הגזרות. וקל יותר לקחת, פתאום להיות אמיצים עם הכסף, פתאום לעשות כל מיני החלטות, אנשים שאומרים פתאום, אולי נשקיע בנפט עכשיו, לאור כל מיני דברים כאילו קצת, שברור לי שבשנייה שיהיה איזשהו היפוך מגמה, איזשהו תיקון, אין מה לעשות, אחרי עלייה של 70% במצטבר, חייב להיות איזשהו תיקון, נכון? אז מה יקרה עם אותם אנשים פתאום כשהם יראו מינוס 7% על הכסף? אני בטוח שכבר במינוס 2 או מינוס 3 הראשונים, נתחיל לראות פה כל מיני שאלות, כמו שראינו גם בחצי שנה האחרונה, כשפתאום הנושא של ה-S&P, אחרי שראינו את ההשפעה של הדולר, איך היא השפיעה ופתאום ירידה, אנשים פתאום התחילו רגע לעשות איזשהו שינוי מסלול מחדש. אין לי מה לעשות, בסדר, אז זה דברים שלומדים ככה עם הניסיון וכו'. אז אני מאוד מבסוט מצד אחד על הקטע הזה על ההנגשה של המידע, זאת הסיבה גם שאנחנו נמצאים פה בשידור הזה. כמה שיותר מידע, אותם כנסים שאנחנו עושים, ואני רק רוצה להזכיר לכם, מה שאנחנו עושים פה בתוכנית זה קצה, אוקיי? העבודה האישית מותאמת לבן הזוג, לך או לך, לבן או בת הזוג, לנושא של המערך, לתוכניות, מה המטרות שלכם. ככה אנחנו בונים את כל העתיד הפנסיוני שלנו, את העתיד הפיננסי שלנו, אוקיי? אז יש לנו ילדים ואנחנו רואים דברים גם שאנשים בעצם חלק ממשהו שמאוד מטריד את כל זוג צעיר, איך אנחנו דואגים לעתיד של הילדים שלנו. עוד לא דאגנו לעצמנו, אנחנו כבר חושבים על הילדים, שזה כאילו קטע מדהים ויפה. אבל יש גם דרכים יצירתיות איך לעשות את זה, אוקיי? אני ראיתי כל מיני דברים, למשל, בן אדם, ניגע בזה ככה בהמשך, לא רוצה ככה לעשות משהו שהוא לא מלוטש עד הסוף, אבל נראה את זה איך אפשר, בגיל מאוד צעיר, עם אותה הפקדה שחשבתם לעשות אותם 700 שקלים לחודש, שזה מייצר סכומים מטורפים, אוקיי? סכומים מטורפים לגיל 25, שם ילדים מתחילים להתמודד עם הנושא של לימודים, עם הנושא של זוגיות, חתונה, בהמשך לדירה, איך אני מגיע לסכום, לא 100, לא 200 ולא 300 אלף, סכומים מאוד גבוהים לכל ילד. אז זה מאוד קשה, אבל יש דרכים איך לעשות את זה, וניגע בזה ככה בהמשך. אז היה צריך להיות איתנו היום גם עוד נציג מאחד מבתי השקעות שעשו השנה תשואה מטורפת, אנחנו נשאיר אותו לפעם הבאה. כרמית גם כן תהיה איתנו לפעם הבאה, לשידור הבא. אנחנו בתקופה מיוחדת, אנחנו שמחים שהיום הזה בינתיים, מה שנקרא, הדברים ככה עוד מתגלגלים, ואנחנו מקווים שזה יסתיים כמה שיותר מהר ובשלום לכולכם, לכולנו ולכל עם ישראל. אמרו את זה לפנינו, נגיד את זה גם עכשיו, עד הניצחון המוחלט, אבל
בשלום, בבריאות, שיהיה לנו המון בהצלחה. אמן.